מה קורה רשומות ואנחנו ב... אין מושג איך קוראים למשחק הזה. איך שזה לא יקרה. עכשיו, אני קצת מבאס אתכם. התחלתי את המשחק ועברתי די הרבה ממנו. המטרה של המשחק ברמת העיקרון היא לתפוס את כל הפוקמונים. איך אתה משחק ומה אתה עושה? יש לך 5 לבבות, כסף, פוקמונים, כל דבר. יש לך פוקמונים מסוימים, בהתחלה אין לך את המגה ריבול, כפי שאתם רואים, הוא משתנה. ואין לך כלום, יש לך בסך הכל פוקמון אחד. וזה נותן לך פוקימונים אקראיים, אתם יודעים? משחק כזה... מה אתה צריך לעשות? שלישיות, אבל... יש לך מספר תנועות, ואתה יכול להזיז מכל מקום בזירה. זה היה מהיר מדי, כי הפוקימונים שלי חזקים ומאוד. בהתחלה, לאט לאט זה... תפסתי את הפוקימון הזה, לא נתן לי. לפעמים יש לך נגד מגה אבולושן, שזה... זה, אבל לאט לאט המשחק נהיה יותר ויותר קשה. לא תפסתי אותו, עכשיו שלא תפסתי אותו. בואו ננסה. עכשיו אני עכשיו מראה לכם בכללי איך משחקים. כפי שאתם רואים, זה יותר קשה, כי זה שלב יותר מתקדם. שלום 8 מוב, זה לא כזה קשה, אבל אתם הבנתם את הנקודה שלי. כן, השלב הזה זה כל הקטע שלו. זה נראה קל, אבל זה לא. מפה זה מתחיל להיות קצת יותר קל. ועכשיו מגה ריבולב. כן, תמיד יש לך פוקימון אחד שהוא עושה מגה ריבולב אחרי שאתה עושה לו שלשות, וכשהוא מגה ריבולב הוא עושה יכולת מיוחדת שהורסת כמה דברים בזירה. למשל, זה עושה כאילו מסביבו, כל מה שמסביבו. כן, זה... אוי, לחצתי אותו. המגה ריבולב זה דבר מאוד יעיל במשחק הזה, אפילו יותר ממשחקים אחרים של פוקימון. וכן, ניצחנו. ונשאר לנו 8... לא? מה זה לא ניצחנו? אוקיי, עכשיו ניצחנו. נשאר לנו 7 תזוזות. מוב, נגיד. עכשיו, אני צריך לנסות לתפוס אותו. איך? יש לי אחוזים, וכמה פעמים שעשיתי, אני פשוט לוחץ, ובעצם... מה שאמור ללחוד אותו זה האם אני מבזבז כסף, זה אחד. ודבר שני זה כמה, בכמה תזוזות עשיתי את זה. עכשיו אני לא הולך לבזבז כסף, לא בשביל שום דבר. אני הולך להתחיל את המשחק מפה. כפי שאתם רואים יש כאלה שטובים ופוקימון אחד אני לא יכול לשים. רגע. נראה לכם מגה ריבולב אחר. אפשר לקנות בכסף כל מיני יכולות, אבל זה בזבז לי את כל הכסף, אז אני רק אעשה את זה, שזה ייתן לי יותר אקספי. גם לא. לא משנה. כן, הסמיילי זה לפי הפוקימון. כפי שאתם רואים, יש לו יכולת. היכולת הזאת משנה את הסמיילים לסמיילים שלו. של הפוקימון, מה שמוריד לו פחות חיים. אם אתה לא עושה שלשה ואת, כאילו אתה מזיז אבל אתה לא עושה שלשה, אז זה לא מחשיב לך את זה כתזוזה.
ככה שהמשחק לא כזה קשה. או, הוא נתן לי למצב. טוב, זה היה קל יחסית, קל מדי. בוא נראה אם הוא יתופס. אי אפשר לפתח, אי אפשר לעשות כלום שאני יודע. כאילו, אני לא יודע איך מפתחים פה כמו התפתחות. אולי אפשר, אבל לא הגעתי לשלבים האלה במשחק. בוא נגיד ככה. רגע. המשחק... יותר... מה זה? מה זה הדבר הזה? לא יודע. עכשיו יש לי את האפשרות הזאת, שאני לא בדיוק יודע מה היא עושה, אבל... לשחק עם חברים לפי מה שהבנתי. ולבקש מהם חיים. כמו קנדי קראש. זה גם אין לי מושג. ויש את שני אלה. רגע. לא, אני לא יכול להראות לכם. המשחק מאוד ארוך. בוא נגיד ככה. יש לנו אפשרות לקרבות ספיישל. כן, זה רמת קושי על תגי זהב האלה, בוא נגיד. מה? וואי? וואי וואי? באמת? לא ידעתי שיש פה גם פוקימונים מהדור השישי. טוב, זה יותר קשה, 10%, אז אני אעשה אותך. אני משתמש במגה ריבולב הכי יעיל, שזה אי. בואו נקנה בכסף את הבלה בלה בלה. אני רוצה להתחיל עם מגה אבולושן, אז מהר מהר, אני רוצה את אשגרנינג'ה. לא מעניין אותי כלום. רגע, מה קיבלנו? קיבלנו משהו מתנה, לא משנה, אחר כך. בואו רק נעשה את השלב המהיר הזה בשביל... מהר מהר להשיג את אש גנינג'ה, על זה הפרק, על זה הסרטון. כאילו, במשחק הזה אני לא אראה לכם אותי סתם משחק, אני אראה לכם עושה דברים מיוחדים. כמו שלא צילמתי, שאני משיג אותו, שהוא אחד מהעולם שהראיתי לכם שם. הוא חלק מזה. אתם בטח שואלים, איך אני שובר זכוכית? ככה. אוקיי, אין לי הרבה תזוזות, אז אני חייב להיזהר. זה כנראה... אין לי שום סיכוי לנצח, אני לא חושב. כן, כפי שאתם רואים, קרח זה דבר מעצבן מאוד. שלושה. מגה ריבול, ועכשיו תראו מה המגה שלה עושה. פשוט מסביב לאיפה שזה, היא הורסת את כל מה שיש ולא הצלחנו. לא, ממש לא. טוב, מה שאני הולך לעשות זה להילחם בקרב ישן כדי לתת לעצמי כסף. כי אני רוצה להתחיל עם מגה ריבול את המשחק. אז בואו נעשה את השלב הזה. סתם שלב אקראי. פשוט חייב כסף. הנה אני נמצא עכשיו, מגה ריבול ונוצר. כן, וכבר נמצא לי שלישייה על הדרך. עכשיו זה לא כזה חזק. זה טוב, אבל יש יותר, בוא נגיד ככה. גם הרמה שלה לא כזאת גבוהה. הרמה מחזקת את הפוכן. מי שטעה למה צריך לעלות רמות. טוב, ניצחנו. מהר, מהר יותר. שיט. שכחתי שיש לבבות. לא. אני רוצה אותו. רגע.
אוקיי. בוא קודם, כמו שחשבתי. לא, למה? מה זה? רגע, אולי אני יכול לצפות באיזה סרטון? אין לי מושג, אני לוחץ כן. לא, לא זה... מה זה? לא, אני לא יכול. לא, אני לא יכול לחכות 20 דקות. אתם רואים את הלבבות האלה? כשהם נגמרים אתה לא יכול לשחק כי אין לך לבבות. עכשיו... גרנינג'ה. למה אבל זה כותב גרנינג'ה? לא יודע. כן, עכשיו, רציתי להגיד, זה יכול להיות. עכשיו, פה יש לנו עוד משהו, שזה פוקימונים אגדיים. מה? אני צריך 30 קרבות כדי ללכת לזה? לא משנה. זה פוקימון אגדיים סלאש חזקים. מה זה? אין לי מושג ולא מעניין אותי. כפי שאתם רואים אני יכול להילחם בארטיקונה, אני יכול להילחם בפוקימונים אגדיים. ולחזור לבית במרכאות ולהילחם בפוקימונים של השלבים. כל מגז, כל מגש יפה כזה זה כאילו סיום שלב. כן, כפי שאפשר לראות, המגש הראשון היה זה, המגש השני היה זה, המגש שלישי, רביעי, חמישי. עכשיו בואו אנחנו, אני מסיים. אני כן אחכה 20 דקות, כמו שאני אעשה, אני אחכה ואז אני אחכה באש גרנינג'ה. וואו, זה בטח יהיה קרב מאוד קשה. לנסות להרוג אותו ואז לנסות לתפוס. כן, זה נשמע מוזר אבל זה היה כזה. כן, זה היה הכל. כן, בואו נראה לכם את כל הפוקימונים שלי. אתם יכולים לראות את עוד 16 דקות ואנחנו נעצור את הפרק כאן ונמשיך אחר כך. אוקיי. אחר כך, אני קורא. טוב,
כן, לא מקבלים את כל החום. צריך להחליט. עדיין אין לנו מספיק כסף. למה? טוב. בעיה. וואי, נו, איזה עצבים. טוב, בואו ננסה. מה? אוקיי. זה הולך להיות קרב קשה מדי. מה, איזה תנועה אני אמור לעשות? אוקיי, נעשה את זה. את זה, הכל. פה אני רק צריך להיות מהיר, אני לא צריך להיות פעיל, אני לא צריך לחשוב כמה תנועות. מהירות, זה מה שמשנה. אין לי שום סיכוי. תראו כמה הוא חזק. תראו, אני תוקף ותוקף. אין לי שום סיכוי. אוי ואי. תראו את זה. אין זמן. יאללה, מהר, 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 לא, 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 זה אין לי שום סיכוי. לפחות הגעתי לחצי. איזה באסה. אין לי שום סיכוי. טוב, זה היה הכל הפעם, מקווה שאני אתן.